ככה, כמה דברים. דבר ראשון, שלום לכולם ותודה שהגעתם לתרגיל המשמעותי הזה. היה מאוד חשוב. כל מי ששיחק סוליטר באגף ימין, כל הכבוד לכם. אגף שמאל המבצעי, יפה מאוד מכם על השולם מוקשים, כל הכבוד. מת. האגף הזה, תשמעו, לא משהו. הקטע עם הציפורים והארטילריה, לא במקום. אני מקווה שכולנו למדנו לקח מזה שצריכים אייפון 4 בכל מקום, בכל אגף. אני מקווה שתומר השריש את זה כמו שצריך. קורס צילום לא תעשי למה כל האצבע שלך ככה, או שזה בכוונה כאילו את ככה עם האצבע בעינית, אני לא יודע. יכול להיות שכאילו זה מה שאת שמה עלינו, בסדר, קיבלנו את זה, הבת היחידה ועוד שמה עלינו את הזין. אנחנו מכבדים את זה מאוד. בכל אופן, יאללה, לענייננו, בוא נהיה קצרים. ככה, אני מבקש מכולם, תיסעו בזהירות, מי שלא יכול לנסוע הביתה, אנחנו נממן לו מסוק, תראו שאנחנו צנחנים. כל מי שלא עשה גלחץ, כל הכבוד, אנחנו צריכים להיראות מורעלים. כל מי שעל א', תעיפו את עצמכם לב', המשטרה הצבאית על א' תופסת, על ב' מותר. זהו, מי שלא עשה גלחץ, תגידו שאתם ביחידת מסתערבים. מי שעשה גלחץ, כל הזין יצעיר. מדובר אליך, צ'ונג. זהו, סיימנו את התדריך, אנחנו מתבקשים באמת, קדימה, להתארגן לרכבים, אני רוצה 10 דקות קיפול ויציאה הביתה.